יושבי הר חברון, תוכנית האסטרטגית לחינוך יוצאת לדרך. תוכנית אב לחינוך היא תוכנית שבה אנחנו פותחים ושואלים את כל השאלות הבסיסיות על נושא החינוך בהר חברון. המעונות, הגנים, בתי הספר, התיכונים, היסודים, החינוך הפורמלי, הבלתי פורמלי. השאיפה שלנו היא באמת לפתוח הכל ולחלום. עד כה ניתנים שירותי חינוך איכותיים בהר חברון. אבל מה הייחוד של המקום הזה? פגשתי את בעלי התפקידים באגף החינוך, נפגשנו עם מנהלי בתי הספר, עם המזכירויות וועדות החינוך של היישובים השונים. את כל הדברים האלה אנחנו עושים במשותף, ביחד איתכם, לא לבד. זה הזמן להשפיע, זה הזמן להטמיע, זה הזמן לחלום. אנחנו רוצים את השותפות שלכם כתושבים, כיישובים, כדי שנוכל ביחד לחלום על מערכת חינוך גדולה וטובה. כדי לחזק את השורשים למקום הזה, וכדי להצמיח כנפיים, בואו כולכם, בואו בהמוניכם, בואו לערב שולחנות העגולים, שם תוכלו להשפיע על התוכנית האסטרטגית. אני מזמין אתכם להיות חלק מתוך החשיבה החינוכית, וחלק מתוך מי שקובע את ההליכה החינוכית ואת הפעילות החינוכית של העשור הקרוב. ברוכים הבאים, בואו.